שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה אני נולדתי בכ"ט בנובמבר 47. מה אומר לכם התאריך הזה? זה היום שבו האו"ם החליט על הקמת מדינת, בעצם תוכנית החלוקה והקמת מדינת ישראל, בעצם הקמה למדינה ליהודים. וביום שבת הגעתי לגיל הפנסיה, 67. התחלתי לפסל ב-94 מתוך שיעמום. אין לי שום מסר יותר מדי. כן, חבר'ה, להסביר לכם על הפסל הזה? כן. הפסל של אסי דיין. אסי דיין לפני כמה שנים כנראה היה צריך כסף או משהו והצטלם ככה במוסף של ידיעות. הבת שלי אמרה לי, אבא, זה כל כך מכוער שאתה צריך לעשות מדי פסל. מה זה? התנ"ך השני שלי זה הגשש הטבעי. שמעתם על הגשש הטבעי? יש שם הקטע שהם עושים סלט מהתנ"ך. הוא אומר, ותראה, הסתובבה ונעשתה כפיצוקה. קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש.